אהלן, אני טל דנטס, מ-1001 קדם, והיום אני רוצה לדבר איתכם על תיקי כותנה בכלל ותיק כותנה מסוג מונה, שזה בעצם אחד התיקים שאנחנו ממליצים עליו, ההדפסה עליו יוצאת מאוד מאוד יפה, והתיק עצמו הוא מאוד איכותי וטוב. ועל תיקי מונה אפשר להדפיס בשתי שיטות עיקריות. אחד זה הדפסה שנקראת DTF, היום אנחנו נראה את העבודה עליה. מתאימה מאוד לכמויות יחסית קטנות עד סדר גודל של 200, 250, 300 תיקים, וזו הדפסה שהיא צבעונית. בכמויות יותר גדולות יש לנו הדפסת משי, הישנה והוותיקה, שיש לה עדיין יתרונות למרות שהיא מאוד מאוד ותיקה, אבל אחר שירדו בשנים האחרונות מחירי ההדפסה הדיגיטלית, אז לדפוס משי אנחנו מדברים רק בכמויות הגדולות של 500, 1,000 ויותר. במשי מדפיסים לפי צבעים, אז שם זה צבע אחד, שני צבעים, וב-DTF, בשיטה שנראה היום, זה הדפסה צבעונית. מה שחשוב ב-DTF בעיקר, גם במשי, אבל בעיקר ב-DTF, זה בעצם הכנת הקובץ. הכנת הקובץ הוא אחד השלבים הכי קריטיים. אנחנו חייבים להגיע, או לפחות ממליצים, לא חייבים, זה לא מילה נכונה, אלא ממליצים להגיע לקובץ שהוא קובץ ויקטורי, סגור באיכות טובה, שאין לו נימות לבנות, שאם אנחנו מגדילים את הקובץ, אז עדיין הקובץ יהיה תקין ואיכותי, גם אם זה תמונה, גם אם זה הדמיה. אז זו השאיפה שלנו כשמשתמשים במדפסת DTF. מדפסת DTF זה בעצם מדפסת שמדפיסה על מעין פילם כזה, תכף אנחנו נראה אותה עובדת, ואנחנו על ידי העברה של חום ולחץ מעבירים את ההדפסה לתיק הכותנה, ואנחנו נראה עכשיו את המערכת בפעולה, ונראה איך אנחנו עושים את ההדפסה על התיק עצמו, איך אנחנו עושים הדמיות, ומקבלים תוצאה מאוד מאוד טובה ומאוד מאוד יפה על התיקים הכותנה מסוג מונה, וגם שאר התיקים, אבל היום נתרכז במונה. תיקי מונה, יש לנו אותם בצבע קרם, יש לנו אותם בצבע שחור. תיקים של 110 גרם, תיקי כותנה, יפים בלי הדפסה ועוד יותר יפים עם הדפסה. ובעצם מה שאנחנו עושים, לוקחים את ההדפסה שמגיעה גם עם דבק מאחורה ומגיעה עם שכבת לבן על מנת שהצבע יהיה יותר חזק. חותכים את מה שאנחנו רוצים להדפיס. מספר דוגמאות. ממקמים בפרס. לנו יש פרס הידראולי, פרס מעולה, עובד על בסיס חום לפי טמפרטורה שאנחנו מגדירים, מכוונים. ממקמים את ההדפסה היכן שאנחנו רוצים, אפשר יותר למטה, אפשר יותר למעלה, אפשר באמצע, כל אחד איך שהוא אוהב. מורידים את הפרס, מחכים את השניות שנדרש, ולמעשה התיק מוכן. הקילוף פה הוא קילוף קר, אנחנו ממתינים בצד עד שאנחנו מסיימים את כל הכמות, ותכף אנחנו נראה את התיק בצורה מלאה. אנחנו ניקח עוד דוגמה אחת.
עבר לנו הזמן ובעצם אנחנו מקלפים וקיבלנו את ההדפסה יפה על התיק, במקום שהלקוח ביקש, בגודל שהלקוח ביקש. יום כיף. ומזל טוב. זה לתיקי מונה, זה בצבע טבעי, ויש אותם גם בשחור.